שלום לכולם, תודה שבאתם. בחודש מרץ 2001 אישרה הכנסת בקריאה שנייה ושלישית את חוק זכויות נפגעי עבירה. בעת שהציגה את החוק בפני המליאה, ציינה חברת הכנסת דאז יעל דיין, אתמול התבשרנו שהיא מצב רפואי לא משהו, אז נאחל לה רפואה שלמה, ממובילות חקיקת החוק, שבשלב זה מועבר החוק בנוסח מצומצם, הכולל את הגדרת זכויותיהם של נפגעי עבירה בהליך הפלילי, בעוד שהחלק המעשי יותר של מתן פיצויים וסיוע אמיתי לנפגעי עבירות יהיה בהמשך החקיקה. ברקע הדברים יש להזכיר כי חוק זכויות נפגעי עבירה, בנוסחו המוכר לנו היום, היה בסופו של דבר פרי של הצעת חוק ממשלתית, אלא שהורתו בהצעת חוק פרטית, חוק זכויות קורבנות עבירה, שיזמה ב-1999 קואליציה של ארגונים אזרחיים לקידום זכויות נפגעי עבירה, יחד עם חברת הכנסת דיין. הצעת חוק פרטי זו היא שהביאה להקמתה של ועדה ממשלתית בין משרדית לקידום זכויות נפגעי עבירה, שעל בסיס הדוח שהגישה גובשה אותה הצעת חוק ממשלתית שאושרה בכנסת ב-2001. עם אותם ארגנים אזרחיים שיזמו את הצעת החוק הפרטית ולהם הברכה, נמנו אז איגוד מרכזי הסיוע לנפגעות ונפגעי תקיפה מינית, המועצה הלאומית לשלום הילד, ארגון משפחות נרצחים ונרצחות, ארגון בזכות, פורום מנהלות המקלטים לנשים מוכות ושדולת הנשים בישראל. הצעת החוק הפרטית הייתה מקיפה ורחבה יותר מזו הממשלתית שהתקבלה לבסוף. היא כללה מעטפת רחבה יותר של מענים לנפגעי עבירות. בצד הפרק שעוסק בהגדרת זכויותיהם הייחודיות של נפגעי עבירה, בעיקר במסגרת תהליך הפלילי, ושנכלל גם בחוק הנוכחי, כללה הצעת החוק הפרטית גם קביעות בדבר זכאותם של נפגעי עבירות לקבל ללא עלות שירותי סיוע, הכוללים ליווי, ייצוג, תמיכה נפשית ושיקום, וכן זכאות לקבל פיצויים מהמדינה. ובכן, בשנת 2001, כלל חוק זכויות נפגעי עבירה שהתקבל בכנסת רק את הפרק העוסק בהגדרת זכויותיהם, כאמור, ומכאן דבריה של חברת הכנסת דיין, שהחלק המעשי של הסיוע בפיצויים יהיה בהמשך החקיקה. אז לומר שמאז לא הייתה התקדמות זה ממש לא נכון. במישור הזכאות של נפגעים לקבלת שירותי סיוע, נחזור בראשי פרקים לנקודות שציינה כאן לימור מקודם, תוכנית סנה שפועלת מזה כעשור, שעליה תרחיב גם הדס במושב הרלוונטי, זכאות של בני משפחות של נפגעי עבירות המתה לסל של שירותי טיפול, תמיכה, שיקום וכן לייצוג משפטי חינם באמצעות הסיוע המשפטי ממשרד המשפטים. ביחס לנפגעי עבירות מין, לפני כשנתיים וחצי כאמור תוקן חוק הסיוע המשפטי והוכרה זכאותם של נפגעי עבירות המין החמורות לקבל ייעוץ, ייווי, וסיוע משפטי במסגרת תהליכים הפליליים שמתנהלים נגד הפוגע, וזאת לא תלות במצבו הכלכלי של הנפגע. עד לקבלת פסק דין חלוט, וכן בהליכים מאוחרים יותר הקשורים בריצוי העונש של הפוגע. לפני כ-4 שנים, בתיקון קודם לחוק הסיוע המשפטי, הוכרה זכאותם של נפגעי כל עבירות המין, אף זאת לא תלות במצבם הכלכלי, לקבל סיוע משפטי לצורך קבלת צו מגבלות, צו שיפוטי המקביל את הפוגע מלשוב או להשתקע בסביבת חייו של נפגע העבירה, וזאת אף לאחר ששילם את חובו לחברה, כפי שנהוג לומר, והשתחרר מהמאסר. הסיוע המשפטי לנפגעי עבירות המין בשני המישורים שציינתי, ההליכים הפליליים וצווי המגבלות, מצטרף לסיוע שעשוי להינתן לנפגעי כלל העבירות, גם במישורים אזרחיים שונים, הגשת תביעת נזיקין נגד הפוגע, הגנה לנפגע מפני תביעת דיבה שמוגשת נגדו והליכים אזרחיים נוספים. במהלך השנים 2018-2019 מונו עורכי דין מייצגים וניתן סיוע משפטי ללמעלה מ-400 נפגעות ונפגעי עבירות מין, בגירים וקטינים. במישור זכאות לקבלת פיצויים, אם אני חוזר רגע לחוק המקורי, יש להזכיר את התיקון משנת 2012 לחוק המרכז לגביית קנסות, הקובע כי לנפגע עבירה קטין שנפסקו לטובתו פיצויים בהליך פלילי, תשלם המדינה באופן מיידי סך של עד 10,000 שקלים, וזאת כמקדמה על חשבון תשלום הפיצוי על ידי הפוגע עצמו בעתיד אם בכלל. אז התקדמות בהליכי החקיקה כפי שהבטיחה חברת הכנסת דיין נרשמה, אבל בהחלט יש מקום להתקדמות נוספת ולצעדים נוספים, ובכל הקשור בסיוע המשפטי, ההתקדמות בין בהרחבת מעגל נפגעי העבירה הזכאים לקבלת הסיוע המשפטי ובין בהרחבת היקף שירותי הסיוע שלהם זכאים הנפגעים. גם אני אאלץ להתייחס במילה אחת לדוח ועדת ברלינר. אני מברך כמובן את כל העוסקים במלאכה על הגשת הדוח, המלצות חשובות. גם אני אגיד במילה שאני חושב שבמישורים מסוימים היה אפשר לקחת את ההמלצות טיפה יותר קדימה, בעיקר בכל הנוגע למעמדו של נפגע עבירה, אם לא להכיר בו כצה"ל להליך הפלילי, שזאת הייתה המלצה צפויה, לפחות מעמדו בתוך האולם והזכות שלו להביע עמדה עצמאית במקרים מסוימים גם בפני בית המשפט באופן ישיר, ולא רק כתלות בגורמים אחרים במערכת. ושמענו כאן את קובי על הקשיים שחווים אנשים במערך הזה. עד כאן. מכאן לחברי המושב. באותה ישיבה במרץ 2001 שבה התקבל בכנסת חוק זכויות נפגעי עבירה, ציינה חברת הכנסת דיין עוד
כי בשלב זה אין הוראות החוק מוחלות על הליכים המתנהלים מכוח חוקים, תקנות או פקודות צהליות. זאת יעשה, כך אמרה, לאחר שיערכו בחוק ההתאמות המתבקשות. ובכן, לא חלפו להם אלא 17 שנים ועוד כמה חודשים, עד שביולי 2018 אישרה הכנסת התיקון לחוק השיפוט הצבאי, המכיל את הוראות חוק זכויות נפגע עבירה באופן רשמי, גם על הליכים המשפטיים המתנהלים בצה"ל. באופן רשמי אמרתי, משום שההלכה למעשה הוא כפי שנשמע מיד, ואני אומר את זה מניסיון אישי, שמו הפרקליטות הצבאית והצביעה הצבאית את רוחו של חוק זכויות נפגע עבירה ואת הוראותיו המרכזיות גם בצה"ל, עוד קודם שתוקן חוק השיפוט הצבאי כאמור. על הרקע להי החלטו של חוק זכויות נפגע עבירה, גם על צה"ל כבר מלכתחילה, ועל גלגוליו של התיקון לחוק השיפוט הצבאי עד לתיקונו ב-2018, בהרצאה הראשונה של מושב זה. עורך הדין שרון זגגי פנחס, אלוף משנה במילואים, כענק התובעת הצבאית הראשית, בתפקידה זה בין היתר הובילה מטעם צה"ל את התיקון המדובר לחוק השיפוט הצבאי. כמו כן הייתה שותפה להקמת מערך הליווי המשפטי של מהות, מרכז התמודדות ותמיכה, המסייע ומלווה בין היתר חיילות וחיילים שנפגעו מעבירות מין. אז אני אתחיל בינתיים לדבר. בשנת 2014 הייתי חניכה במכללה לביטחון לאומי, שזה מכללה שבה לומדים חניכים בכירים בשירותי הביטחון, משרדי ממשלה, תואר בעצם בביטחון לאומי. ביטחון לאומי כולנו יודעים מה זה, סייבר, מודיעין, ביטחון הגבולות וכך הלאה. וכל חניך מתבקש בסיום השנה להגיש עבודה שנתית שהוא עושה, שהיא בנושא של ביטחון לאומי. ומטבע הדברים, החניכים באמת הכינו הצעות מחקר ועבודות בנושאים של סייבר, של מודיעין, הזירה הצפונית, הזירה הדרומית. ואני מתחילה לחשוב על מה אני רוצה לעשות את העבודה שלי, ונכנס לי איזשהו ג'וק, האמת ג'וק שזורם באורכיי כבר הרבה שנים, שאני רוצה לעשות עבודה על הטיפול המשפטי בנפגעי עבירות מין בצה"ל. ואני מביאה את הנושא הזה לאישור, ומסתכלים עליי, ואומרים לי, נושא חשוב ללא ספק, אבל ביטחון לאומי, כאילו, מה הקשר? ואני מתעקשת, מתוך באמת הבנה עמוקה שלי, שהטיפול בנפגעי עבירה, חיילים וחיילות, ותכף אני אסביר גם למה זה קצת יותר רחב מזה, הוא נושא שהוא בנפשה של החברה, ונושא שהוא בנפשו של צה"ל, ואני משכנעת, ויוצאת לדרך, מכינה עבודה, העבודה הזאת בסופו של דבר מבשילה גם כאיזשהו קרקע ובסיס לתיקון שאיתי דיבר עליו. אני מתחילה להיות התובעת הצבאית הראשית, הצארית, ואחרי שנתיים מתפוצצת פרשת בוכריס, שיש לה, כולם יודעים, ציבורי מאוד גדול, ותנועת יותר מבוכריס וכך הלאה. ואני חושבת שבשלב הזה לאף אחד לא היה ספק למה שלומם וביטחונם של חיילים וחיילות וההגנה עליהם מפני פגיעות הוא נושא שהוא בביטחון לאומי ונושא שהוא קשור ממש בטבורו לאמון הציבור בצה"ל ולתדמית של צה"ל וחשיבות של ערכים שצה"ל צריך לקחת אותם בחשבון. אז אמר פה איתי בעצם שב-2001 עבר חוק זכויות נפגעי עבירה ובאמת על בימת הכנסת חברת הכנסת יעל דיין, שגם אני שולחת לה מפה איחולי החלמה ובריאות שלמה, מצהירה שם שיוצאים לדרך, ושגם עוד, ובקהל יושבת גם קצינת חן ראשית, היום זה לא נקרא קצינת חן ראשית, היום זה נקרא יועצת הרמטכ"ל לענייני מגדר, יושבת, ואוטוטו אנחנו נחיל את הדברים על צה"ל, ובסופו של דבר קורה איזשהו תהליך שאני אדבר עליו בדברים שלי היום. אוקיי. אז למה בעצם החוק לא חל על צה"ל? בעצם יש לזה שני הסברים. ההסבר הראשון הוא בעצם אותו הסבר שהחוק התחיל מחוק זכויות קורבנות עבירה עם רצון לספק שירותי סיוע ושיקום וללכת משהו שהוא מעבר להליך הפלילי, משהו שהוא גם זכויות סוציאליות שנותנות טיפול נפשי, טיפול רפואי וכך הלאה. בסופו של דבר החוק הצטמצם, אחרי זה החוק הצטמצם עוד, הוא הצטמצם להליך הפלילי, אחרי זה הצטמצם עוד יותר רק בעצם כשהזכויות המשמעותיות ניתנות לעבירות מין ואלימות חמורה. ושינוי נוסף שקרה זה שבעצם בשלב מסוים החוק גם בהצעת חוק המקורית הוא היה אמור לחול גם על המשטרה הצבאית החוקרת, בשלב מסוים החוק מכיל את עצמו רק על המשטרה ועל מח"ש, כשנאמר שמה שלגבי ארגונים אחרים, וזה ארגונים בעיקר ארגוני חקירה כלכלית, רשויות מקומיות וכך הלאה, שיש איזשהו היגיון שמבחינת נפגעי עבירה אולי מדובר בעבירות שהן פחות חמורות, למרות שגם על זה יש לי מה לומר, אבל לא כרגע לא לפורום הזה. ואז בעצם מוציאים את כל הארגונים האלה החוצה בתוך אמירה שזה הכניסה של החוק לתוקף יוצרת נטל ארגוני כבד ולכן אנחנו בעצם נשארים רק עם המשטרה ומח"ש והחוק לא חל על צה"ל
וסיבה נוספת שיש, היא שבעצם כשהחוק מתחיל, החוק התחיל מתבסס על ועדת קרפ, ועדה בין משרדית, שצהל לא נטל בחלק, ובעצם כשהחוק עובר, והחוק יוצר מהפכה מאוד מאוד גדולה במה שהיה בעבר, גם בעיניי המהפכה צריכה ללכת עוד כמה צעדים קדימה, אבל יוצר מהפכה גדולה וצריך להתאים הרבה מאוד הסדרים ולעשות איזשהו שינוי תפיסתי. יש הרבה חבויות שנוצרות על רשויות, מוקמות יחידות סיוע, ובעצם כשמכניסים את צהל ללופ הזה, זה כבר בשלב מאוד מאוחר. חברת הכנסת יעל דיין לדוגמה פונה שבוע לפני, בעצם החקיקה של החוק, העברה שלו בקריאה השנייה ובקריאה השלישית הייתה ביום שישי למרץ 2001, שזה יום האישה הבינלאומי, מן הסתם מעמד חגיגי שנועד למטרה הזאת, ושבוע לפני זה חברת הכנסת יעל דיין פונה לצהל ושואלת אם בכל זאת אפשר לנסות באופן דחוף להכיל את זה על צהל, אבל ברור שכדי להיכנס לזה, כדי באמת להכניס את זה כהחלה רצינית, אנחנו צריכים לעשות עבודה מאוד משמעותית, ולכן בעצם החוק לא חל על צהל. ועכשיו אני אחזור גם לוועדת ברלינר שדובר עליה פה לא מעט, ואני מניחה שעוד ידובר. קראתי את הדוח, אמנם הרבה מאוד עמודים, יש לי עוד מה להתעמק, אבל קראתי אותו וחיפשתי גם את ההתייחסות לצהל, וראיתי לדוגמה שהוועדה לא שמעה, לפחות ממה שרשום שמה, לא שמעה נציגים של צהל, ואין שם גם התייחסות לצהל, ויש שם הצעות הצעות מרחיקות לכת, כמו הצעה לנציבות שדובר עליה, והצעה למרכזים, שאני גם על זה אני אתייחס, והצעה לפיילוט, להכיל פיילוט שהוא מיוחד לעבירות האלה, ואני חושבת אסור לנו לחזור על מה שהיה ב-2001, שצהל לא שולב מלכתחילה בתהליך, אנחנו חייבים להכניס את צהל כבר עכשיו לתהליך, כדי שאם יהיה נציבות ואם יהיה פיילוט כזה, הפיילוט הזה צריך להיות גם בצהל, כי גם בצהל יש עבירות מין ויש עבירות אחרות עם נפגעי עבירה שצריך לקחת בחשבון מבחינת המסקנות. עכשיו מדברים הרבה על, אני לא מצליחה להעביר את זה, רגע, סליחה. איכשהו המצגת נגדי משום מה? לא יודעת למה זה לא עובר לי. בכל מקרה, כשאנחנו מדברים על נפגעי עבירה, אז גם דובר פה על נפגעי עבירות מין, אבל חשוב לומר שבצהל יש שלוש אוכלוסיות מרכזיות שהן רלוונטיות לצורך חוק זכויות נפגעי עבירה. האוכלוסייה הראשונה זה חיילים וחיילות שנפגעים מחיילים וחיילות שנחקרים, שהעבירות שלהם נחקרות על ידי המשטרה הצבאית החוקרת, שזה עבירות שהן בזיקה לשירות הצבאי. האוכלוסייה השנייה שהיא רלוונטית גם לסנה, זה בעצם, לא חייב להיות חיילים, בעצם אזרחים ואנשים שנפגעים מפעולות של חיילים או מפעולות של, כן, משום מה לא מעביר, שנפגעים מפעולות של חיילים שנחקרות בצבא, והאוכלוסייה השלישית זה בעצם אנשים, אזרחים, שוב לא חייב להיות חיילים, שנפגעים מפעולות של מחבלים ומפעולות איבה, מפעולות טרור שמתקיימות, שקורות בעצם בשטח יהודה ושומרון, שהחוק לא חל עליהם גם משום שהתפיסה, לפי משפט הבינלאומי, התפיסה שחלה ביהודה ושומרון היא תפיסה לוחמתית, ולכן שם יש צווים מיוחדים ולא החוק הישראלי. אז השינוי שאנחנו בעצם החלנו אותו הוא שינוי שגם היה צריך, שבעצם אנחנו הפעלנו אותו גם לגבי יהודה ושומרון באמצעות צווים מיוחדים. עכשיו, מה קורה בעצם, עכשיו אני רק אומר, אז אני אחזור שנייה אחת לאוכלוסיית החיילים, כשיודית קרק בעצם מוציאה את הדוח של הוועדה בין משרדית, אז היא כותבת שם, מתייחסת שם לאוכלוסיות שהן אוכלוסיות מוחלשות, שצריכות לקבל יחס שהוא עוד יותר מיוחד, כמו קטינים, כמו קשישים, כמו אנשים שהם בעלי מוגבלויות מסוימות. עכשיו, אני סבורה, וזה מה שגם הוליך, זה גם מה שצהל, אני חושבת, השכיל להבין אותו, וגם הוליך אותנו בתהליך, שצהל מקיים מערכת שהיא מערכת מיוחדת שהופכת את השירות הצבאי לכזה שיוצר לו חבויות מיוחדות כלפי חיילים וכלפי חיילות. צהל היא מערכת כופה, היא מערכת של יחסי מרות, היא מערכת היררכית. חייל לא יכול לבחור לשרת בצבא, חייל לא יכול לבחור איפה הוא משרת בצבא. רוב החיילים הם חיילים צעירים, לא תמיד יודעים לזהות את הסיטואציות הבעייתיות, ולא תמיד יודעים גם להתלונן על הסיטואציות הבעייתיות.
השירות הצבאי הוא לא כמו מקום עבודה רגיל, ששם שעות היום ושעות הלילה מופרדות, בדרך כלל קל להפריד בין חיים אישיים לחיים פרטיים, ולכן לצבא יש חובה מיוחדת כלפי חיילים, שבעיניי עוד יותר מחובה רגילה שקיימת כלפי נפגע עבירה. חייל וחיילת שנפגעים כתוצאה מפגיעה של עבירה, בוודאי שעשה אותה חייל אחר, חייבים לזכות להגנה שהיא בעיניי הגנה מוגברת. אז מה בעצם צה"ל עושה? בעצם לאורך השנים, מיד אחרי שהחוק נכנס לתוקף, צה"ל אומר בצורה חד משמעית שיש לה מחויבות לחיילים ולחיילות שנפגעי עבירה ושאין מקום להפלות אותם. כלומר, ההבנה היא הבנה מיידית. אבל מה, התהליך הוא תהליך מורכב. הרי כולנו יודעים גם שנכנס חוק זכויות נפגעי עבירה, הרי לקח לו כמה שנים עד שהוא נכנס. היה צורך להקים את מערכת מנע, שהיא מערכת שהיא מאוד מאוד מורכבת. היה צורך להקים את יחידות הסיוע, ובעצם כל התהליך הזה היה מורכב גם על צה"ל. התהליך הזה תלוי גם בהרבה מאוד שיקולים משאביים, שגם היום כשאנחנו מדברים על ועדת ברלינר, ברור הרי שכל היישום של כל הדברים שהוועדה מדברת עליהם, הם מותנים מאוד בהקצאה משאבית. וגם בצה"ל, ההיתכנות בעצם של ללכת לקראת חוק זכויות נפגעי עבירה, באה רק בעצם כשהוקצה לצה"ל תקציב שאפשר לו להתחבר למערכת מנע, שאפשר לו להקים את אותן מערכות יחידות סיוע. עכשיו, מה עשינו בעצם אבל לאורך הזמן? מתוך ההבנה של צה"ל ומתוך זה שצה"ל השכיל כן לראות את המחויבות המיוחדת, לאורך השנים הפרקליטות הצבאית פעלה ברוח חוק זכויות נפגעי עבירה, ניתנו זכויות לנפגעי עבירה. אני יכולה להגיד שבתיקים גם שאני טיפלתי בהם וגם בתיקים של קצינים שלי, אנחנו ליווינו, אנחנו מסרנו את הזכויות, השתדלנו להקפיד ואפילו לתת משהו שהוא מעבר. אבל מה? ברור מאוד שפעולה לפי הנחיות היא לא פעולה, היא פעולה שהיא לא מאפשרת לעשות את כל מה שאתה רוצה לעשות. כשאין לך את כל היכולות, אתה לא יכול בעצם לוודא שהנחיות החוק מקוימות כלשונן. אתה לא יכול לעשות פיקוח על הבקרה, ומעבר לזה שאין חוק, אז אין אמירה. אין אמירה שאומרת, אנחנו מחויבים לחוק, ולכן אנחנו לאורך השנים פעלנו כדי להגיע למצב שבו יהיה חוק. מעבר לזה, וזה תדבר ענבר חברתי, הוקם בצה"ל מרכז התמודדות ותמיכה בשנת 2012, שזה מרכז מהות שנותן בעצם ליווי נפשי, רפואי וגם משפטי לנפגעי, בכלל, גם מעבר לזה, אבל לנפגעי עבירות מין. ענבר תרחיב ותדבר, זה מרכז שהוא מרכז ייחודי, הוא מאוד דומה לדמות של ברלינר מדברת עליה בוועדה. כששוב, הדוח הוועדה מתייחס להליך הפלילי, והמרכזים האלה נותנים שירות למי שבעצם נפגע בהליך פלילי. מרכז מהות לא מחייב להגיש תלונה כדי לקבל את הסיוע. עכשיו, מבחינת החוק עצמו, בשנת 2000, יצאנו בעצם למהלך בשנת 2015, בשנת 2018, אני מסיימת, אל דאגה, בשנת 2018 החוק בעצם עבר בקריאה השנייה ובקריאה השלישית, כשבעצם הדברים המרכזיים, מבחינת שינויים מרכזיים שאנחנו לקחנו בחשבון, זה שאחד, זה הוכנסו לחוק עבירות נוספות מעבר לעבירות שנקובות בתוספת שמאפשרות זכויות, כמו לדוגמה עבירות של הטרדה מינית באמצעות צילומים, כמו עבירה של התעללות בנסיבות מחמירות. עלתה שאלה לדוגמה, מה זה מדור שקט? איפה המדור השקט? האם המדור השקט הוא בבסיס? הוא בבית? זה משהו שהוא נלקח בחשבון. עלתה גם שאלה לגבי עיון בחומר, לגבי שיקולים של ביטחון, של שיקולי ביטחון. הרי יכול להיות תיק שקרה בפעילות מבצעית וחלק מהאינפורמציה ומהעיון בחומר הוא אינפורמציה שלא ניתן להעביר אותה. אז זה ככה בתמצית, ואני מסיימת איתי לא לדאוג, זה בתמצית. אני שוב אומרת, ואני חוזרת לוועדת ברלינר, בצבא, לאורך השנים, צה"ל ידע, השכיל לראות את הצורך הזה ונתן את הדברים, אבל אני חושבת שאם הוא היה משולב בתהליך הזה עוד מלכתחילה, עוד לפני 2001, אנחנו יכולים להיות היום במקום שהוא מקום שונה, ולכן אני באמת מפצירה במי שיקבל את ההחלטות בנוגע לדוח ברלינר ויקים את אותם ארגונים לשלב את צה"ל באופן מיידי ובהקדם ככל שניתן. הזכרתי קודם, ואני אגיד את זה גם כסגיר להרצאה של שרון וגם כפתיח להרצאה של ענבר, אנחנו נשארים בצבא לגבי שיתוף הפעולה וההכלה של החוק ורוח החוק, לפחות עוד לפני התיקון לחוק. אני נזכר שכשקידמנו את התיקון לחוק הסיוע המשפטי, האמת שזה קרה עוד לפני שאני הגעתי, זה היה את ההדס וגלעד, ראש הסיוע הקודם. בעצם המחשבה הייתה בעיקר על מערכת השיפוט האזרחית, נקרא לה ככה, הפלילית, אבל לא בתוך הצבא, כלומר, משם לקחנו את היקפי הפעילות ואת התקציבים שצריך והכל, ולא הרבה זמן אחרי שעבר התיקון לחוק, אני פתאום מקבל טלפון, אני לא זוכר אם זה היה ממישהו מהות או מישהו מהתביעה הצבאית, שיש נפגעת עבירה, ואם אפשר להפנות אלינו, ואני פתאום אומר,
רגע, למה לא גם הנפגעים בצבא? אני מסתכל על החוק. אמרתי להם, אתם מגישים כתבי אישום לפי חוק השיפוט הצבאי או לפי חוק העונשין? לפי חוק העונשין, אמרתי סבבה, מתלבש בתוך החוק, נהדר, תפנו ו... באמת שיתוף הפעולה, אני מברך עליו. מצבה שהוא ארגון סגור והיררכי עשוי מצבו של צעיר או צעירה שנפגע מביצוע עבירת מין או אלימות להיות קשה ורגיש שבעתיים. ודאי אם העבירה בוצעה על רקע של יחסי מרות וכפיפות. כמענה ראשוני הוקם בצהל לפני מספר שנים מרכז מהות, מרכז התמודדות ותמיכה, שיעודו בהענקת ייעוץ רפואי וטיפול רגשי נפשי לחיילות ולחיילים שנפגעו על רקע מיני או על רקע אלימות במשפחה ובמסגרת קשר זוגי. וכן במתן סיוע רפואי, והכל כמובן תוך שמירה על דיסקרטיות מלאה של החייל, חיילת הנפגעת, ולא מעורבות של יחידת האם שלו. עורכת הדין ענבר קידר ברוך, שותפה מייסדת במשרד פוגאץ' קידר ברוך, המתמחה, המשרד, בייצוג נפגעי עבירה, שירתה בפרקליטות הצבאית בתרגת סגן אלוף ומילאה מגוון תפקידים, ביניהם פרקליטת חיל הים ופיקוד העורף ומפקדת בית הספר למשפט צבאי. במסגרת שירות מילואים היא מייצגת חיילים מטעם הסנגוריה הצבאית. עורך דין קידר ברוך הסדה את תחום הייעוץ המשפטי במסגרת מהות, ובהרצאתה התרחיב על המרכז בפרט והליכי הייעוץ והייצוג המשפטי הניתנים לנפגעי עבירה מול גורמי הצבא מכלל. בבקשה. בוקר טוב לכולם, אני מודה על ההזדמנות. מטרת הדברים שלי לחשוף את הליכי הייעוץ והייצוג המשפטי שניתן לנפגעי עבירה באשר הם מול גורמי צה"ל, וכמובן אייחד בדבריי לייעוץ המשפטי הייחודי שניתן לנפגעי עבירות מין ואלימות בתוך צה"ל במסגרת מרכז מהות שדובר עליו כאן לא מעט. אבל תרשו לי רגע לקחת אתכם אחורה. פברואר 1967, תרגיל בדרום, גדוד 890 לפני מלחמת יום הכיפורים, כמה חודשים, מתאמן שם בדרום, יש גשם, זלפות, הממקף מנסה לסייע לחייל באיזושהי מצוקה לטפס ולעלות איזושהי גבעה מאוד רצינית. בלי מצגת. רק אני. סליחה, אוקיי. הוא מנסה לסייע לו, ובמהלך הסיוע הזה, ואני לא אכנס לפרטים כי תכף תבינו למה, נורתה יריעה, החייל נפטר לאחר, הממקף נפטר לאחר דקות ספורות, כשכבר הוא נמצא על מסוק שמחלץ אותו מהמקום. המשפחה לא מקבלת שום מידע, שום דבר, אין להם מושג. אין להם מושג מה קרה עם אותו פוגע, עם אותו יורה. הם לא יודעים אם הוא נשפט, אם הוגש תביא שום בכלל, אם הוא יושב בכלא, דבר וחצי דבר. זה לא להאמין, זה פשוט לא להאמין. 1967. בשבעה הם לא זוכרים שבכלל הגיעו המפקדים. הם לא זוכרים. ולא רק זה, שהתרגיל לא נעצר בכלל. היום אתם שומעים שתרגילים נעצרים כשיש תקלה. לא נעצר, המשיך והסתיים כאילו דבר לא קרה. לצערי, טוב, אני תכף אומר את ההקשר אליי, האחות שלו, האחות, הוא היה בן יחיד ובת, האחות שנותרה אחות שכולה, לימים ניסתה לקבץ את כל הפרטים, ובמלאת 25 שנה למותו, קיימה איזשהו אירוע אזכרה מאוד גדול, הגיעו מפקדים, הגיעו חיילים שלו והגיעו עמיתים שלו, וכולם סיפרו לה ככה על הנסיבות ועל האירועים, ובעצם היא קיבצה כמו בפאזל, מה קרה בעצם, רק אחרי 25 שנים, כשהוריה עוד היו בחיים. לאחר מספר שנים, היא אפילו ערכה את הכל בעזרה של אנשים טובים לסרט, זה נמצא גם סרטון שנמצא גם ביוטיוב, אפשר לראות אותו. לחייל הזה קראו יעקב לילו, אחותו היא אמא שלי. זה הקשר אליי. אני באמת לאורך השנים, אפילו כקצינה צעירה בפרקליטות, ניסיתי לעזור, ניסיתי למצוא מידע, אתם לא תאמינו, לא הצלחתי. לא הצלחתי. אחר כך בעזרת אנשים טובים אנחנו הצלחנו לקבל מידע. תראו איזה, מה קרה, מה קרה מאז ועד היום בנושא הזה. זה באמת לא להאמין. אני אזכור בדברים שלי את התהליך שעבר צה"ל בהכלה של זכויות נפגעי עבירה, הלכה למעשה באמצעות הייעוץ המשפטי שניתן לנפגעים. אני אתאר את הייחודיות שבשירות הצבאי שכבר דובר בו על ידי שרון, ואת הייעוץ המשפטי שניתן לחיילים. למה הוא בעצם שונה ומנבדל מייעוץ משפטי שאנחנו נותנים לאזרחים, במה הוא מתמקד ואיך הוא נבדל מהם. וכן אני גם אסיים במורכבויות של מול גורמי הצבא בהיבטים השונים. הייצוג של המשרד שלנו, של נפגעים, כאלה שהיו קטינים במועד מסוים והתגייסו, איזה קשיים הם בעצם חווים מול השירות הצבאי ומול המפקדים, הורים שכולים מול גורמי הצבא ונפגעים חיילים
מול גורמי אכיפת הדין מחוץ לצבא. יש כאן מגוון, אני מקווה שאני אגיע להכל. אני רק רוצה לסיים באיזשהו, את הפרק הקצר הזה, באיזשהו סגירת מעגל. לימים אנחנו במשרדנו ייצג הורים שקולים שאיבדו את ביתם היחידה מירי בשוגג של חייל. אז זה ככה באמת איזושהי סגירת מעגל, זה היה באמת בהתנדבות מלאה של המשרד שלנו מול הפרקליטות הצבאית, ואני אגע בזה בהמשך דבריי. אני רוצה לפתוח בדוגמה לחשיבות של הייעוץ שהוביל גם להתערבות לא שגרתית. אני מדברת כרגע על הייעוץ שניתן במסגרת מרכז מהות שדובר בו. קצינה צעירה שהתלוננה במצ"ח על עבירות מין שבוצעו בה על ידי מפקד, תוך ניצול יחסי מרות בצורה מאוד בוטה, ישבה אצלי ואנחנו שוחחנו ואני הכנתי אותה גם להגשת התלונה ואחר מכן ליוויתי את התהליך. מתקשרת אליי פתאום ביום אחד ואומרת לי, ענבר, את לא מאמינה, אני אמורה לצאת לקורס מחר, מסתבר שהמפקד של הקורס זה אותו פוגע. אמרו לי, אוקיי, תקלה, כנראה הייתה פה תקלה, אמרו לה אותה הקצינה, תצאי לקורס הבא. אל תהיה קטנונית, לא נורא. אז עשינו תקלה, תצאי לקורס הבא. הוא יצא למפקד על הקורס. זה היה יום לפני תחילת הקורס. כששמעתי את הדברים האלה, אני לא יכולתי לשבת בשקט. מיד התקשרתי ליועצת הרמטכ"ל עיני מגדר, התקשרתי לפרקליטה הצבאית, והשמחה לבשר שהוא לא יצא לפקד על הקורס, והיא כן יצאה. התיק באותו שלב היה אצל הפרקליטות הצבאית, ועוד לא ניתנה בו החלטה. אחר כך ההחלטה, פחות משנה כרגע מה הוחלט בו, אבל באמת הוא נעצר. אני רוצה לספר קצת על התהליך באמת שעבר צה"ל בהכלה של הזכויות וקצת היסטוריה. בשני העשורים האחרונים צה"ל באמת, ואמרה את זה שרון, ננהל מלחמת חורמה בהטרדות מיניות, בעבירות מין, ומהווה דוגמה באמת גם לגופים רבים במדינה, ואולם הטיפול והייעוץ המשפטי לנפגעים נותר מאחור. עוד קודם שהוחל חוק זכויות נפגעי עבירה, רוחו שרתה, ובפרקליטות הצבאית גם על זה נאמר כבר. גם אני כפרקליטת חיל הים ופיקוד העורף, תמיד טובתם של הנפגעים הייתה לנגד עיניי, תמיד התקנו אותם בדברים. אבל הכל היה מתוך נקודת מבט של התביעה כדי להביא באמת לטיפול מיטבי בתיק, ומתוך רצון טוב של הפרקליט שהיה אכפתי מספיק לעשות זאת. כמובן כשמוחל חוק הדברים נראים אחרת. חיילים חשודים בביצוע עבירות פליליות, אני מניחה שאתם יודעים, רשאים לבחור בייצוג של הסנגוריה הצבאית. לכל אורך ההליך, ללא תשלום, אבל לא היה אף גורם שייעץ לחיילים נפגעי עבירה בדבר הזכויות שלהם. מה מהות ההליכים האלה? מה המשמעות של הגשת תלונה? מה קורה לאחר מכן? מושגי יסוד בסיסיים הם לא ידעו. מה זה אימות? אני יושבת או לבד בחדר? האם נכון בכלל להגיש תלונה עכשיו? אולי בכלל לא נכון לי מבחינה רגשית, פסיכולוגית, כזאת או אחרת בכלל להגיש את התלונה בשלב זה? צריך לזכור, וגם זה נאמר, ואני לא מחדש כאן שום דבר, שצה"ל הוא ארגון היררכי, סגור, לא ממש דמוקרטי, נמצאת באוכלוסייה גדולה של צעירים וצעירות שנתונים מטבע הדברים ליחסי מרות וכפיפות. מצבם של נפגעי עבירות מין ואלימות בקרב האוכלוסייה הזו מאוד מאוד רגיש. תחשבו רגע, חובת השירות הצבאי חויבת, נכון? אנחנו חייבים ללכת לשירות צבאי, יש כאלה שמצליחים גם לא לעשות את זה. לא ניתן לבחור מפקד, לא ניתן לבחור תפקיד, נכון, יש כל מיני מיונים. אבל בסופו של יום צרכי המערכת, בטח שמעתם, צרכי מערכת הם אלה שקובעים, וצה"ל מציב את החיילים היכן שמתאים לו. בעבר אגב אני זוכרת שהמפקדים בחרו את הרלשיות שלהם, אגב הגיעו לקורס קצינות, כולן נעמדו בשורה, מדהים, והם בחרו את הרלשית שכמובן נראתה להם הכי מתאימה. היום זה כמובן לא קורה, וצה"ל, כל חייל צריך לבצע את תפקידו. יש פערי גילאים, תחשבו, מפקד בן 45, 40, מגיעה פרגית צעירה, חיילת צעירה, שלא יודעת דבר על השירות הצבאי. היא לא יודעת שהוא בעצם, כשהוא אומר לה, בואי תישארי היום לבצע איזושהי עבירה, עבודה מאוד חשובה, הוא פשוט רוצה לבלות איתה את שעות הערב ביחידה בשקט. יש פערי ניסיון חיים כמובן. יחסי המרות הם מובהקים. אומר המפקד, חייבים להישאר, כמו שאמרתי עד מאוחר, אני מפחדת לסרב, כי אם אני אסרב, מה יהיה עליי? אולי אני לא שוחרר מחר לחתונה של חברתי, כי הוא יכעס שלא נשארתי היום. גם כשהקשר הוא בהסכמה מלאה, זה יכול לנבוע מכל מיני מצבים, למשל חיילת שמאוד מחמילה שהמפקד מוצא בעניין, יש איזו עילה סביבו, אבל היום הם בני זוג, אוקיי? מחר כשהם ייפרדו, מה יהיה עליה? כשהוא יחליט בעניינה לגבי קידום, הוא יחליט לגבי תורנויות. חיילת שחווה קשיים לא יכולה לומר בבוקר, אני לא מגיעה כי, אלא אם כן היא חושפת את המעשים, אני לא מגיעה כי קשה לי, כי לא טוב לי, כי מטרידים אותי מינית. אחרת מה יקרה אם היא לא תגיע? היא תהיה נפקדת, היא תהיה עריקה, היא תעמוד לדין, וגם זה דברים שאנחנו מכירים מקרוב. היא לא יכולה להתפטר. בצבא אין להתפטר, אני מתפטרת מתפקידי, אין דבר כזה.
איך משרתים יחד עם הפוגע? תנחשו, תדמיינו לכם שהפוגע הוא טבח ביחידה. או הוא עובד בחדר האוכל, היא צריכה לראות אותו כל יום. היא צריכה לעבור לידו. אולי הוא נגד הבסיס. אולי הוא בכלל השליש שדרכו היא צריכה להעביר תפסים. היא צריכה לראות אותו כל הזמן. היא לא יכולה לבחור אחרת. המצב הייחודי הזה מעלה שאלות מורכבות ושונות מההתמודדות, בעצם, מעצם התמודדותם של נפגעי עבירה בהליכים פליליים רגילים. ועל רקע הזה, וכמענה ראשוני באמת הוקם ב-2013, מרכז מהות, מרכז התמודדות ותמיכה ביחידת יועצת הרמטכ"ל לענייני מגדר, שנאמר שמעניק טיפול רגשי, נפשי, רפואי, ואפילו מאפשר אגב השתתפות בקורס קרב מגע לכל המעוניינים. הטיפול ממוקד בטראומה בעקבות הפגיעה על רקע מיני ופגיעה על רקע אלימות במשפחה או בקשר הזוגי, שהראה בנסיבות צבאיות או אזרחיות, בהווה או בעבר, בעבירות קלות, אני אומרת קלות או חמורות, כמובן גרשיים. הוא נותן מענה לחיילים, לחיילות, לקצינים, לקצינות, נגדים, נגדיות, בשירות חובה, בשירות קבע, ואזרחים עובדי צה"ל. מדובר על טיפול וסיוע מקצועי ורגיש, תוך שמירה על דיסקרטיות מלאה, כשפנייה למרכז לא מחייבת פנייה, הפנייה מרופא או מפקד. הם לפעמים מקבלים איזשהו דף שאומר שהם היו במרפאה בחרפ, הם לא מחויבים לומר למפקדים שהם הגיעו למרכז מהות. הסיוע גם ניתן ללא קשר, וגם את זה שרון אמרה, להגשת תלונה. לא מחויבים להגיש תלונה, הם פשוט מגיעים כדי לקבל קודם כל סיוע לעצמם. והיא תלויה אך ורק ברצונם. החיילים חסרי ידע בסיסי באשר לזכויות שלהם כנפגעי עבירות ובאשר למהות ההליכים המשפטיים. ועל כן הוחלט על ידי הפרקליטות הצבאית ובשיתוף יועצת הרמטכ"ל לענייני מגדר ביולי 16, שנים לפני שהחלה החלה הפורמלית של חוק זכויות נפגעי עבירה, להרחיב באופן ניסיוני שהוגדר אז כפיילוט את השירות הניתן במרכז מהות גם לייעוץ משפטי לנפגעי עבירה, פגיעות מיניות ואלימות. נכון, מדובר כרגע בייעוץ ולא בייצוג, ואכן שיתוף הפעולה עם איתי הוא נפלא, אני גם אזכיר את זה במילה. אני זכיתי להיות אותה פיילוט, אותו פיילוט, והתחלתי אז, אז הייתי כפורשת טריה מצה"ל, פרשתי בדיוק באותה תקופה, ונאמר לי שבמסגרת שירות מילואים אני אגיע ובאמת ואנחנו נבנה את התחום הזה יחד. מסוג הדברים שאומרים אחר כך בדיעבד, יוזמה מדהימה, איך היא לא הייתה קודם, איך זה שזה לא נוצר קודם, אבל הנה עובדה וטוב שכך, ואנחנו כמובן מברכים על זה. לאחר שנה אני יכולה לספר שהייעוץ המשפטי, אנחנו כבר 3 שנים אחרי, אבל לאחר שנה אנחנו בחרנו את הדברים, מצאנו שהוא באמת קריטי. עבור אותם חיילים וחיילות, הוחלט לשלב אותו באופן קבוע במסגרת השירות הניתן להם במרכז. זה למעשה, אם תחשבו, המרכז היחידי בארץ, אני לא יודעת אם בעולם, אבל בארץ בטוח, שנותן מענה הוליסטי כזה, גם רפואי, גם רגשי, גם נפשי, וגם ייעוץ משפטי לנפגעי עבירות מין ואלימות. הם חזקים לליווי של קצינות המרכז למשטרה או למצח, לסיוע בבירורים מול גורמי אכיפת הדין. יש אבא ואימא במרכז הזה שמסייעים להם גם לברר איכן הדברים עומדים ובאיזה, מה הסטטוס שלהם. בתוך כך נבנו גם יחסי גומלין ושיתוף פעולה קרוב בין היועצים המשפטיים למטפלים, על מנת באמת להביא לטיפול מיטבי עבור אותם נפגעים. מה זה אומר בפועל? זה אומר שהעובדת הסוציאלית בקשר איתנו, היועצים המשפטיים, אז אני ארוץ, כן. ואנחנו בעצם מנסים למצוא את הדרך הטובה ביותר עבור החייל, ולאו דווקא הדרך הטובה ביותר עבור אותו חייל נפגע, היא להגיש תלונה. לא תמיד זאת הדרך עבורו, ולא תמיד באותה נקודת זמן. אז גם זה מזכיר את המלצות ועדת ברלינר, אני לא אגע בזה כמובן. מטרת הייעוץ היא לא להגיש תלונה, אלא בעצם להביא אותה נפגע או נפגעת לקבל החלטה מושכלת בשאלת הגשת תלונה, לאחר שהובא בפניו או בפניה כל המידע המשפטי הרלוונטי. אנחנו מציינים כמובן שאנחנו מאוד מעריכים את אומץ הלב, וכדי לבוא ולהביא את הדברים לידיעתנו, אנחנו נמנעים מלהיות שיפוטיים, ואנחנו יוצאים מעמדת התובע והפרקליט, מצקצקים בלשון ואומרים, כן, חייבת פה להיות מוגשת תלונה וחייבת פה להיות הרשעה, אלא שוב מתמקדים בטובתו של אותו נפגע. אנחנו סוקרים את הזכויות שלהם, וניתן הסבר מלא על כל התהליך כולו עד לסופו. יש לזכור שאם לא תוגש תלונה, יוכל לכאורה אותו פוגע להמשיך כלא כלום, באין מפריע. לכן אנחנו כן מברכים כשיש כוונה להגיש תלונה, ואמרתי, זאת לא המטרה. הרבה חיילים, אני חייבת גם לומר עוד משהו, החיילים חושבים שהפרקליט בפרקליטות המדינה או בפרקליטות הצבאית הוא הפרקליט שלהם. הרבה פעמים שמעתי, נאמר לי, הפרקליטה שלי מסרה לי שכך וכך. אני אומרת, לא, לא, לא. היא לא הפרקליטה שלך או שלך,
היא פרקליטה בפרקליטות המדינה או בפרקליטות הצבאית, היא חשוב שהיא תהיה בקשר וכך צריך להיות, אנחנו מברכים עליו, אבל היא חושבת על טובת התיק וגם זה בסדר, הייתי שם במשבצת הזו, אנחנו חושבים כאן עליך ועלייך. אני רוצה רק לומר בעוד מילה באמת בקצרה, לא מדובר בשחור ובלבן בצבא, יש לנו ככה עוד אפשרויות, למשל לעומת האזרחות, אפשרות להשעות, הפרקליטים יכולים להורות על השעיה, הדחה, העברה מתפקיד של הפוגע, יש חלופות להגשת תלונה במקרים המתאימים, טיפול יחידתי, שיחה פיקודית, אנחנו גם כשאנחנו יושבים ושומעים אותם ממליצים לפעמים על אם נפל כשל או מחדל בטיפול היחידתי כיצד לנהוג במקרים האלה. כמה יש לי? אין לי? אז אני רק אקריא מאותה, וואו, טוב, היו לי הרבה דוגמאות, אולי בהמשך אם נשאל שאלות. אני אקריא ואני אסיים באיזשהו ככה בקשה שלי או איזושהי ציפייה שלי. אותה יוליה ברמש, יוליה ואנדרי ברמש, אני קיבלתי את רשותם לומר את שמם, הגישו הצהרת נפגע באשר לנסיבות של הקשיים שלהם לחוות את המוות הטרגי של הבת היחידה שלהם מירי בשוגג של חייל. הם אמרו, חיינו לעולם לא יחזרו למה שהם היו, מצבנו קשה, החיים עוברים לידינו. לעבור כל יום מבחינתנו זוהי משימה קשה מאוד. איבדנו את כל היקר לנו, את כל עולמנו ברגע נמהר ומקולל אחד. אנו הוריה של ויטל זכרונה לברכה, מבקשים בכל לשון של בקשה מבית המשפט, מבית הדין הצבאי, לראות לנגד עיניכם את תמונותיה. ביתנו היחידה האהובה לפני שתגזרו את דינו של מי שנטל את חייה בירייה אחת. אנחנו כאן כדי לצעוק את צעקתה של ויטל שאינה יכולה להישמע עוד. אנחנו מבקשים מאוד שלא לתת יד לכך שויטל שלנו תהרג פעמיים. אני אסיים רק בתקווה שהייעוץ הזה שאנחנו נותנים היום במרכז מהות יהפוך גם לייצוג, והחיילים האלה שתפקידנו תם בסוף הייעוץ יוכלו גם להיות מיוצגים על ידי אותו מערך. תודה. נפגעי עבירה על במות רבות, אנחנו יורדים מבימת הצבא ועוברים לבמה הבאה שעל חשיבותה נראה שאין צורך להרביר מילים. בעידן הרשתות החברתיות ובפרט מאז פריצתו של קמפיין מיטו, נדמה שהכל קורה ומתנהל בתקשורת ובקצב מסחרר. להגיד לפני משהו כמו חודש הבנתי שעברתי פאזה בחיים, שהבת שלי ב8 אמרה לי משהו על טיק טוק, ולא היה לי מושג מה היא מדברת. כנראה שגם הרשתות החברתיות כל יום לא קורה משהו, קורה רשת חדשה ולא עקבתי. כיצד תופסות נפגעות תקיפה מינית את ההשפעה שיש לחשיפתן בתקשורת על ההליך הפלילי עצמו? וכיצד הן תופסות את מידת היכולת שיש בחשיפה האפשרית שלהן בתקשורת כדי להשפיע על שינוי התודעה החברתית ביחס לעבירות מין? והאם יש הבדל בין חשיפה בתקשורת הממוסדת לבין חשיפה ברשתות החברתיות? דוקטור הדר דנצינג רוזנברג, מרצה בכירה בפקולטה למשפטים באוניברסיטת בר אילן, חוקרת את שדות המשפט הפלילי, המהותי והדיוני, בדגש על חקר הפילוסופיה של המשפט הפלילי, עיצוב מוסדי של מנגנוני צדק פליליים, זכויות נפגעי עבירה, תורת המשפט הטיפולי והממשק שבין משפט פלילי למגדר. דוקטור דנצינג רוזנברג תציג את ממצאיו ומשמעויותיו של מחקר שערכה בנושא יחד עם ענת פלג, בעבר כתבת לענייני משפט בכל ישראל, וכיום חוקרת בתחום התקשורת והמשפט ומנהלת המרכז לתקשורת ומשפט באוניברסיטת בר אילן. בבקשה. כולם, לפני הכל אני גם רוצה לברך ולהודות מאוד לקריה האקדמית אונו ולמובילה, לפרופסור דנה פוגאץ', לפרקליטות המדינה והובלה של בתמי, דוקטור בתמי ברוט, ולסיוע המשפטי כמובן. באמת על כנס שהוא, אני חושבת, החוזק והעוצמה שלו הוא החיבור בין מצד אחד מחקרים ושיח על מה שקורה בשטח לבין השמעה של קולות של נפגעים. אמרתי למיכל ככה קודם שהעדות של קובי אמסלם פשוט הרגה אותי. קשה לי מאוד פתאום לעמוד ולדבר ולתאר מחקר, וממש אני חושבת שהמילים של קובי הן חזקות מכל מחקר ומכל דבר אחר. אתם יכולים לשמוע, אני ממש מתרגשת. אבל אני חושבת שבאמת גם המחקר שאני אציג עכשיו הוא סוג של מחקר שבא כן להשמיע קול של נפגעי עבירה, קול של נפגעי תקיפה מינית, ולכן אני אשתדל כמה שפחות לתת פרשנויות וכן וניתוחים, וכמה שיותר להביא את הדברים בשם הנפגעות והנפגעים עצמם. טוב, אז המחקר, כמו שבאמת איתי אמר, שאני אציג היום, הוא חלק מפרויקט רחב שאני עורכת במשך ככה 3 שנים האחרונות עם חברתי דוקטור ענת פלג הנפלאה, שהיא באמת חוקרת תקשורת, והמטרה של הפרויקט היא לנסות ככה להציץ אל עולמן של נפגעות תקיפה מינית, נפגעי תקיפה מינית שבוחרים להשתתף בשיח החברתי בפייסבוק על פגיעות מיניות, וחלק מהמחקר בעצם מבקש להבין
מה בעצם יש שם, כן, במרחב הבלתי פורמלי הזה של הרשתות החברתיות שגורם לנפגעות למצוא בו מזור, כשיש בעצם ערוצים פורמליים, כן, ההליך הפלילי, כן, וגם תקשורת ממוסדת, כן, ובאמת החלטנו ככה לנסות לצלול לתוך הנושא הזה אחרי שנוכחנו שמשנת 2013 בישראל בעצם פעילות קבוצות שונות של קבוצות בעלי עניין, זה נקרא, נפגעות שגם מנהלות דפים אישיים וגם חברות בעצם בפורומים שעוסקים בפגיעות מיניות, ומה שבאמת ניסינו להבין זה ככה לנסות להבין מה המניעים שלהן, מה המוטיבציות בעצם בחשיפה שלהן ברשתות, איזה השלכות יש לחשיפה הזאת עליהן וכולי, וככה אני אציג אולי ממש במעוף הציפור ארבע שאלות מחקר מרכזיות ש... אוי, סליחה, צריכה לחזור רגע. ככה. ארבע שאלות מחקר מרכזיות שאנחנו ככה באמת מטפלות בהן. אחת היא שאלה שעוסקת בנושא של צרכים. מהם הצרכים בעצם של נפגעות תקיפה מינית? איך הן תופסות את היכולת של הרשתות החברתיות מחד ומערכת המשפט הפלילי מאידך לענות על הצרכים שלהם? שאלה אחרת שאנחנו שואלות היא חוויה רגשית. אנחנו מנסות להשוות בין החוויה הרגשית שלהם בתהליך החשיפה ברשתות החברתיות לבין החוויות הרגשיות שלהם בהליך הפלילי. שאלה אחרת בעצם מתבוננת על פרקטיקת השיימינג, כן? התופעה שבה נפגעות בוחרות לחשוף את הפרטים המזהים של מי שהן טוענות שפגע בהן ברשת, וגם פה אנחנו מנסות להבין ככה מה הטעמים שמצדיקים ושוללים בעיניהן של הנפגעות שימוש בפרקטיקה הזו, מה היו ההשלכות של, של שימוש בפרקטיקה הזו על אלה שבחרו לעשות זאת וכולי. והשאלה הרביעית שבה אני רוצה דווקא להתמקד היום ואותה אני אציג, היא איך נפגעות תופסות את ההשפעה של החשיפה שלהן בתקשורת הממוסדת לעומת בתקשורת החברתית על המשפט, על התפיסות החברתיות שנוגעות לעבירות מין ועל הרווחה האישית שלהן. אז אני אגיד עוד שככה המחקר עצמו בגדול הוא לא מנסה להכריע ברמה הנורמטיבית, כן, מה נכון או מה ראוי, אלא מחקר הוא באמת מחקר קולות, מחקר שבא לנסות ולהשמיע את הקולות של הנפגעות ואת התפיסות שלהן. אוקיי, אז מילה אחת על המתודולוגיה, בגדול מה שעשינו במחקר הרחב, השתמשנו במיקס מתודס פה, גם ניתוח כמותני של כ-500, חסר לנו עוד נשיבה אחת כדי שזה 500, אבל 499 משיבות ענו לשאלונים מקוונים שהפצנו בפייסבוק, גם בקבוצות שעוסקות באמת בפגיעות מיניות, וגם בדפים פרטיים של אנשים, ובקבוצות אחרות שהן לא בהכרח רק קבוצות שעוסקות בפגיעות מיניות, כדי למנוע בעיות של selection bias, ובנוסף ערכנו רעיונות עומק מובנים למחצה עם 20 נפגעות ונפגעי תקיפה מינית, שבחרו לחשוף את הסיפור שלהן ברשת. וכאן גם ככה ניסינו ליצור איזשהו סוג של מגוון של קולות, מחצית מהם, כמחצית מהם, 12 נפגעות פנו להליך הפלילי, בעוד ש8 לא, כמחצית מהם בחרה לחשוף את הפרטים של הפוגע, ומחצית לא. כמו שאתם רואים, 11 בחרו להתראיין גם בתקשורת המרכזית, לעומת 9 שבחרו רק להיחשף ברשתות, ומה שניסינו באמת מתוך המגוון של המרואיינות שלנו לנסות ולחלץ את התפיסות שלהם, את העמדות הסובייקטיביות שלהן ביחס לכל אחת משאלות המחקר שהצגתי קודם. אני עוד אגיד שהרעיונות עצמם נערכו בשתי נקודות זמן. את הסבב הראשון של הרעיונות ערכנו בין 2016 ל-2017, לפני פרוץ קמפיין המיטו. האמת היא שסיימנו בעצם לראיין את הנפגעות ממש חודש לפני פרוץ הקמפיין, זה היה ככה אוקטובר 2017, ואז פרץ הקמפיין בנובמבר, ואמרנו, אוי, בעצם מה הערך של רעיונות שאספנו כשקורה דבר כזה ובעצם טורף את הקלפים? יכול להיות שזה ממש משנה את כל תמונת המבט של הנפגעות על שאלות המחקר, ואז החלטנו בעצם להשתמש במתודולוגיה של longitudinal qualitative research, חזרנו בחזרה לשטח ושוב ראיינו את הנפגעות ברעיונות קצרים יותר, שהמטרה שלהם הייתה בעצם לנסות להבין איך המיטו שינה, האם ואיך הוא שינה בעצם את התפיסות שלהם לגבי השאלות. אז קיבלנו פה מעין איזשהו סוג של ניסוי טבעי כזה, זה משהו שבעצם אפשר לתכנן אותו, וזה באמת מעניין לראות את ההבדלים. אז אני אתייחס לזה מיד. אוקיי, אז נקודה ראשונה שאני רוצה להתייחס אליה היא איך הנפגעות בעצם תופסות את ההשפעה של החשיפה שלהן
על הליכים משפטיים, ובכלל על מערכת המשפט. וכאן אני אגיד שערכנו איזושהי הבחנה בין תקשורת ממוסדת, שהיא גם התקשורת המרכזית, לבין הרשתות החברתיות, הניו מדיה, ובאמת שאלנו אותם לגבי כל אחד מהן. ופה באמת הנפגעות טענו, הם השמיעו באופן כללי, כן, עמדות מעורבות ביחס לאופנים שבהם משפיעה חשיפה של נפגעות בתקשורת על ההתנהלות של מערכת המשפט. חלק טענו שלדעתם לחשיפה בתקשורת הממוסדת יש השפעה הרבה יותר משמעותית מאשר הרשתות החברתיות, והם בעיקר דיברו גם על האמינות שמיוחסת יותר לתקשורת הממוסדת. ג'יין למשל אמרה לנו, הפייסבוק עדיין צריך את האישור של התקשורת הרשמית בשביל להפוך לאמת, כי יודעים שיש נרטיבים, יש סיפורים חצי אפויים. אליסון אמרה, התקשורת הממוסדת משפיעה על שופטות ושופטים, לפחות על התפיסה של האמינות של המתלוננות. אם היה לך את השחלות לקום וללכת לדבר בטלוויזיה, אז כנראה שאת עומדת מאחורי הסיפור שלך, זה מוסיף לזה אמינות. כמובן, כל השמות הם בדויים. מעבר לזה, הם דיברו גם על הנגישות, כן, על הנגישות שיש לתקשורת הממוסדת, והיכולת שלה להגיע לקהל שהוא גם קבוע וגם רחב יותר, גם מגוון יותר. אותם אנשים שיש להם בעיות טכנולוגיות שלא, לא, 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 הם לא הקהל של הניו מדיה, בעצם עדיין ממשיכים לצרוך את התקשורת הממוסדת. לילי אמרה, יש את האוכלוסייה שבעצם לא חשופים לפייסבוק, ואני אומרת, אם אנחנו רוצים לצעוק את הצעקה ושיהיו יותר אנשים, זה דרך התקשורת, חד משמעית. חנה אמרה, בפייסבוק את נכנסת לקבוצות מסוימות כדי לקבל את המידע הזה, לכן התקשורת הממוסדת היא הרבה יותר חשופה ונגישה לכולם. לא צריך בעצם את, כן, את היכולות להגיע לבד למידע, המידע פשוט מגיע אלייך, כן, רק תפתחי את הטלוויזיה. לעומת זאת, לעומת זאת, חלק אחר של הנפגעות כן דיבר על קושי מסוים לערוך איזושהי הבחנה בין תקשורת ממוסדת לבין תקשורת חברתית, בעידן שבו ברור שיש איזשהם יחסי גומלין ביניהם, כן? והם אמרו שהאפקט המשמעותי ביותר הוא כאשר התקשורת הממוסדת והתקשורת החברתית חוברות ביחד ופועלות ככלים שלובים. לפני זה, כמה דוגמאות שהם נתנו להשפעה של החשיפה בתקשורת הממוסדת על מהלכים משפטיים בעניינם, אתם יכולות לראות כאן, ג'קי אומרת, הפרקליטות התעוררה כשתוכנית תחקירים בטלוויזיה ביקשו תגובה, ומיד פנה הפרקליט, תוך יום פתאום חזרו אליהם תשובות. דוד אמר, המשטרה לדעתי סגרה את התיק מיידית, איך שהגשתי אותו, וברגע שהכתבת פנתה אליהם, אמרו לה, התיק בחקירה, פתחו אותו מחדש, ודונה, אישה שנפגעה במקום העבודה שלה, אמרה, לא הסכמתי לאימות, אמרתי להם, לפני האימות אני יוצאת לתקשורת ומספר את הכל, אז נורא פחדו מזה. ממש אפשר לראות את התחושה שזה מה שהיה, מה שעשה את האפקט. עכשיו, כמו שבאמת אמרתי קודם, כששאלנו אותם איך אתם תופסות את הרשתות החברתיות ואת ההשפעה שלהן, את החשיפה שלכן עליהן, אז הם דיברו באמת על, אוי, זה כל הזמן קופץ כפול, סליחה. כן, זה משהו פה לא... אוקיי. אוקיי, אז הם באמת דיברו על זה בעצם היום אפשר לראות סוג של התמזגות כזאת של התקשורת המרכזית עם התקשורת החברתית. מצד אחד עיתונאים מלקטים כל הזמן חדשות מתוך השיח ברשתות החברתיות, ומצד שני תכנים ששודרו בתקשורת הממוסדת מופצים ברשתות. אפשר לקחת את הדוגמה אפילו של תוכנית כמו הצינור, צינור לילה וכו'. שרון אמרה לנו, אם משהו מספיק חזק וחשוב ברשת, הוא יגיע גם לתקשורת המרכזית. כל תוכנית שהייתי בטלוויזיה, צילמתי בווידאו בעצמי, והעליתי אותה אצלי בפייסבוק, וכל מי שלא ראה, בעצם ראה בפייסבוק. התמה השנייה שאליה התייחסנו, ושביקשנו לשאול את הנפגעות עליה, היא איך החשיפה שלכן בתקשורת הממוסדת והחברתית השפיעה על התודעה הציבורית, כן? לעומת על המשפט, שזאת הייתה הנקודה הראשונה. ופה באמת קיבלנו ממצא מאוד מעניין, זאת אומרת, בעצם הצטיירה פה איזושהי תמונת מראה הפוכה. הנפגעות אמרו שלעומת התחושה שלהם שהתקשורת הממוסדת הרבה יותר משפיעה על המשפט, לעומת התקשורת החברתית, דווקא כשמדובר על איזושהי יצירת שינוי בתודעה החברתית, בציבור עצמו הגדול,
מה שהרבה יותר עושה את האפקט הוא דווקא הרשתות החברתיות ולא התקשורת הממוסדת. ככה מאוד מעניין לשמוע את זה. וכשניסינו להבין למה, אז הם בעצם דיברו בעיקר על חסמים שקיימים בתקשורת הממוסדת שמונעים השפעה על שינוי של התודעה הציבורית. אז הם דיברו למשל על שיקולי עריכה ורייטינג שמאוד מאוד מנחים עיתונאים ועורכים. נכון, הם דיברו על זה שעיתונאים מחפשים בעיקר כותרות צהובות, ויש מאוד את הנטייה ללכת אחרי הסנסציה ואחרי ההשטחה, וכן, ההתמקדות במסרים שלפעמים מחזקים סטריאוטיפים, כי זה מה שיעשה את הכותרת, וניסיון מאוד להתמקד, מה שנקרא פרסונליזציה, בנפגעת עצמה ובסיפור ובאדם עצמו, ולא לקחת את זה לסיפור, לעניין העקרוני. הם דיברו על אינטרסים חיצוניים שהם בעצם מוסווים, שמכתיבים מאוד את סדר היום הציבורי התקשורתי, מה יותר ימשוך, עוד פעם הרייטינג, וכמובן על שגרות עבודה עיתונאיות, כן, העבודה הזאת במהירות, באומס, חשוב לי לקבל את הכותרת, ואחרי זה מה שנקרא, ביי, אני כבר ממשיכה הלאה, ולא מסתכלת אחורה על מי שבעצם נתנה לי את המידע הזה, ולעומת זאת, ברשתות החברתיות, הם באמת אמרו שהזמינות היא הרבה יותר גבוהה, אין חסם שנובע משיקולי עריכה, וזה בעצם אולי היתרון המרכזי, שמדובר במדיה שהיא בעצם אולי הזירה המרכזית לחופש הביטוי, היא באמת מאפשרת להשמיע מילים בלי מתווכים ובלי מסננים. על מרות זאת אני כן אגיד שכמובן שנפגעות הצביעו גם על רכיבים מסוימים של תרבות האונס או של סטריאוטיפים ברשתות, זה לא אומר שזה לא קיים שם, אבל בסך הכל באוברול הייתה תחושה שבאמת בהקשר של שינוי חברתי, המזור יבוא דווקא מהכיוון של הרשתות. וכאן אני מגיעה לתמה השלישית והאחרונה, שהיא האופן שבו החשיפה משפיעה על הרווחה האישית שלהן, שזה בעצם מה שניסינו ככה לשאול אותם לבסוף. ופה מה שהנפגעות אמרו בגדול זה שהם מקדו בעצם את ההבדלים בין החוויות הסובייקטיביות שלהם במגע עם עיתונאים לבין החוויות שלהם ברשתות החברתיות בשלושה ממדים. ראשית הם דיברו על יכולת לשלוט במסר. הם אמרו פה באמת שבמהלך החשיפה בתקשורת הממוסדת, הן בעצם מאבדות את השליטה שלהם במסרים שהן מבקשות להעביר לציבור. דונה למשל היא נפגעת שהפוגע חויב לפצות אותה, פנו אליה ממצאי התקשורת בבקשה לראיין אותה, והיא סרבה, היא חששה גם מכך שהיא בעצם לא תוכל להשפיע על המסרים שהיא רוצה להעביר, זה יעבור בעצם איזושהי הטייה על ידי העיתונאים, וגם היכולת של התוקף להשפיע על הסיקור העיתונאי, ובסופו של דבר היא בחרה להיחשף לראשונה בפייסבוק, והיא אמרה, בתקשורת היו עורכים את הרעיון בדרך אחרת שמתאימה להם, אני רציתי נרטיב אחר, אם זה הקיר שלי, אף אחד לא יכתוב פה שיט. קלרה דיברה למשל על לחצים עצומים שעיתונאים מפעילים על הנפגעות לפני ובמהלך הרעיון. היא אמרה, החיים פשוט משתנים בשנייה ונכנסים ללופ מטורף ומתקשרים אליי חסרות שיחות ביום מאמצעי תקשורת בשביל לראיין אותך. לא ישנתי ימים, היה לי מאוד קשה נפשית כי ניסיתי לתת כמה שיותר רעיונות בשביל לקדם את האג'נדה ונכנסתי ללופ שאני לא יכולה לצאת ממנו. הם עוד דיברו על הנושא של תרבות האונס, על האפשרות להיאבק בתרבות האונס, והם הדגישו פה את הקושי הגדול שיש בתקשורת הממוסדת בכל מה שקשור לאפליה שקיימת לגבי סיקור של נפגעות. יהיה יותר קל לראיין נפגעת שנכנסת לתוך המשבצת של הנפגעת האידיאלית, הסטריאוטיפית, וזאת שלא מתאימה בדיוק לתבנית, תיבעט החוצה. כן, ובאמת הם דיברו על האשמת הקורבן, על הנצחה של סטריאוטיפים בסיקור, תראו את כאן הציטוט של אליסון, אני מתקדמת פשוט מפאת קוצר הזמן, תמיכה מול ניצול וקושי להיחשף, פה הם דיברו גם על התחושה שעיתונאים בעצם כן פועלים ממניעים מאוד תועלתניים, רוצים להשיא את הרייטינג על חשבון רווחת הנפגעות. אלן אמרה, מתייחסים אלייך נורא יפה כשרוצים שתבואי להתראיין. התחקירנית מלקקת לך ואומרת, יו, נורא חשוב לנו שתבואי, איך שאת באה, את פח, כלום ושום דבר. ובאמת, אם אנחנו מסכמים, ובכך אני מסיימת, בגדול התחושה של הנפגעות הייתה ש... כן, יש משהו בתקשורת הממוסדת שבמידה מסוימת מהדהד ממצאים שאנחנו מכירים כבר לגבי החוויות שלהם בהליך הפלילי. בהליך הפלילי, בחלק אחר של המחקר שעוסק בחוויות שלהם בהליך הפלילי, הם דיברו המון על הנושא של אובדן השליטה והתחושה של ניכור מאוד גדול, וכל מה שאנחנו מכירים כבר מהספרות הקיימת הזו, ובעצם המחקר הזה, ככה אפשר לראות ממש הדהוד של אותן חוויות של אובדן שליטה, של תחושה של ניצול, של תחושה שהיא בעצם רק כלי ראייתי.
בהליך המשפטי, ואילו כלי תקשורתי להסיר רייטינג בתקשורת, ואיזושהי תחושה באמת של, של זריקה, כן? ככה השתמשו וזרקו, וזה באמת נרטיב שעלה מאוד מאוד חזק. וכאן נשאלת השאלה, מה, ואני אסיים בשאלה הזאת, אולי אני אשאיר אותה פתוחה, מה, למה בעצם נפגעות ממשיכות לפנות לשני המנגנונים, אולי רשמיים או מוסדיים, מצד אחד מערכת המשפט ומצד שני תקשורת ממוסדת, כשבעצם חוות כל כך הרבה חוויות קשות, כשיש לזה מחירים כל כך קשים, ואילו דווקא הרשתות החברתיות הן קלות יותר, החוויה שלהן קלה יותר, אף שהיא לא חפה מקשיים כמובן, והתשובה היא, ככל הנראה, אפשר לקשור את התשובה הזאת למה שנקרא צדק, אי צדק אפיסטמי, שזה מושג שמשתמשים בו הרבה בתקשורת הפמיניסטית. דברה ג'קסון, היא כותבת שממש יש לה מאמר מאוד מעניין מ-2018 אחרי המיטו, היא בעצם אומרת, צדק אפיסטמי זה היכולת בעצם, האי צדק אפיסטמי זה כשמתנקרים לנפגע, כשבעצם לא נותנים לו לשלוט בסיפור שלו, שנותנים לו להרגיש חסר ערך, והדרך לתקן את אי הצדק האפיסטמי היא בעצם לנסות ו... לרכוש מחדש את את השליטה על הנרטיב הזה בבמות שהן מוסדיות, שהן מרכזיות, שהן חשובות. ומכאן התחושה של הנפגעות שהן רוצות לקבל את היום שלהן בצינורות המוסדיים, הן רוצות להרגיש שהחברה מקבלת אותן בחזרה, ולשם כך הן מוכנות, כן, לעבור איזה שהם לשלם מחירים מסוימים, ובהקשר הזה התקשורת הממוסדת היא גם דרך שלהם להגיע למשפט, כי הן חושבות שהיא מסוגלת להשפיע יותר על המשפט, אז זה יכול ככה להיות הסבר חלקי. אני אעצור בשלב הזה, יש פה המון שאלות שמתעוררות, אפשר אולי בדיון ככל שיהיה לנו זמן. תודה רבה. במושב הבא נעסוק בין היתר בהליכים חלופיים להליך הפלילי כמו צדק מאחה, ועם זאת נראה שגם בשנת 2020 ועוד שנים קדימה, חלקו של ההליך הפלילי במכלול ההוויה העוטפת את נפגע העבירה ימשיך להיות מרכזי ביותר. עכשיו אדר שגם העובדה שאתם בחנתן, אחת השאלות שבחנתן הייתה איך הנפגע תופסת את החשיפה בתקשורת כהשפעה על ההליך הפלילי, מלמדת על זה שאיך שהיא תופסת במעמדה בתוך ההליך הפלילי ואיך שהיא חובה אותו, זה שאלה חשובה בפני עצמה. הזכרתי קודם שכשחוקק החוק הורדו ממנו הפרקים אלה הפחות חשובים של הסיוע והפיצויים, אבל במקביל גם הוסף לו סעיף 21 לחוק שקובע שיש זכויות לנפגעי עבירה, אבל סעיף 21 אומר אי קיום זכויות, אי קיום זכות מהזכויות הקבועות בחוק זה אין פה כשלעצמו כדי לפסול הליך פלילי או כדי להוות עילה למשפט פלילי או אזרחי נגד הרשות עובד הציבור שהפר את הזכות. מה משמעותיו של סעיף זה והאם ייתכן שהוא אפילו בלתי חוקתי? על כך בהרצאה הסוגרת של מושב זה. פרופסור מיכל תמיר היא פרופסור חברה במרכז האקדמי שערי מדע ומשפט ומרצה מן החוץ באוניברסיטה העברית ובאוניברסיטת בר אילן. עד לאחרונה כיהנה כנשיאת האגודה הישראלית למשפט וחברה. תחומי המחקר שלה הם משפט חוקתי, משפט מנהלי וסדר דין פלילי. את המאמר חוק טובות לנפגעי עבירה כתבה מיכל יחד עם פרופסור ננה פוגאץ', ראש התוכנית לתואר שני בקריירה האקדמית אונו, מתמחה במחקר בתחום נפגעי עבירה ובייצוג נפגעי עבירה וממקמות מרכז נוגה. זכויות נבחרות לחלק מנפגעי העבירה. אנחנו נצב לנו מנקודת ההנחה כרגע שזה מה שיש. אבל לא זו בלבד שהזכויות האלה מוגבלות, אלא אף כשהן קיימות, הן אינן אכיפות. אז באמת ישנו סעיף 21 בחוק שאומר אי קיום זכות מהזכויות הקבועות בחוק זה אין בו כשלעצמו כדי לפסול הליך פלילי או כדי להוות עילה למשפט פלילי או אזרחי נגד רשות ציבורית או עובד ציבור, ואולם אין בהוראות סעיף זה כדי למנוע נקיטת הליך משמעתי. זאת אומרת שנפגע עבירה בעצם בפעם הראשונה הוא נפגע מהעבירה עצמה. בפעם השנייה הוא נפגע מזה שגם את הזכות שיש לו, נניח להישמע לפני הסדר טיעון, או הזכות הזו נפגעת משום שרשויות האכיפה לא נתנו לו אותה, ופעם השלישית הוא נפגע מזה שהוא לא יכול גם לעשות שום דבר עם זה משום שאין לזה שום משמעות משפטית. אנחנו סבורות שהסעיף הזה הוא פוגע בהרבה מאוד זכויות יסוד של נפגעי עבירה. הוא פוגע בזכות הקניינית שלהם לתבוע את הזכות הנזיקית שלהם, הוא פוגע בזכות שלהם לכבוד משום שבשלילת הסעד נפגעים האינטרסים המוגנים ביסוד הזכות לכבוד, הוא פוגע בזכותם לכבוד גם בשל הפגיעה המשנית הנגרמת להם מההתייחסות של שיטת המשפט שלהם, זאת אומרת העמקת הפגיעה המשנית,
הוא פוגע בזכותם לשוויון אל מול נפגעי עוולות נזיקיות אחרות, שכפי שאני אסביר בהמשך, כן רשאים לתבוע את המדינה ברשלנות ואף את עובדי הציבור במקרים שמתאימים לכך, והוא פוגע בזכות הגישה לערכאות. ובמאמר הזה אנחנו טוענים שהסעיף הזה בלתי חוקתי, משום שאפשר להשיג את התכליות שעומדות ביסודו גם באמצעים שפוגעים פחות. אבל חשוב מכך, הסעיף הזה הוא בעצם חותר תחת כל התכליות של תנועת הנפגעים, משום שכל הרעיון של תנועת הנפגעים היה להפוך את לתת מעמד לנפגעים כמשתתפים בהליך, ולא רק איזשהו צעד לו. במסגרת העבודה על המאמר הזה אנחנו ניסינו מאוד להתחקות תחת התכליות של הסעיף הזה מתוך דברי כנסת, דברי הסבר להצעת החוק, וזה חייבת לומר שזה היה מאוד קשה. אנחנו כמעט לא מצאנו שום דבר עבר ככה במהירות רבה. בהצעת החוק כן הייתה איזושהי הוראה זהה לסעיף שהתקבל לבסוף, וההסבר שלה היה כזה: לבסוף מוצא לקבוע שהפרת הזכויות המפורטות בחוק אינה מקיימה עילת תביעה ישירה פלילית או אזרחית נגד עובד הציבור או הרשות הנוגעים בדבר. עם זאת מוצע להבהיר שהסעיף אינו מונע נקיטת הליכי משמעת קיימים נגד העובד, ובכך לאפשר בקרה מערכתית על יישום הזכויות ותגובה מערכתית להפרתן. זאת אומרת שאין באמת איזשהו נימוק אמיתי בחוק למה נמנעת הגשת תביעה נגד עובד הציבור, ומהדברים עולה שהעמדה לדין משמעתי היא תרופה מספקת להפרה, והיא גם מנגנון בקרה על יישום הזכויות. אנחנו סבורות שממש בהליך משמעתי בוודאי שאין כדי לספק את המענה לזה. יושבים פה אורי ינאי וטלי גיא, שבמאמר שלהם באנגלית הם ציינו שבעקבות ההוראה הזו בעצם הזכויות בחוק הופכות להיות aspirational, זאת אומרת הזכויות שהן השראה בלבד, הן לא באמת זכויות אמיתיות. לכאורה אפשר לומר, אוקיי, אז הנפגע יכול ללכת לבגץ, אבל גם שמענו כבר בכנס הזה שבגץ בעצם כמעט חסם לחלוטין את היכולת של נפגעים להשיג על התנהלות התביעה, משום שנדיר ביותר וכמעט בלתי אפשרי לתקוף באמת, זאת אומרת להביא למצב שבג"ץ יתערב בהחלטות של רשויות התביעה, ובאמת בכך נשאר רק ההליך המשמעתי. שוב, נדבך חשוב נוסף למסגרת הנורמטיבית הזו, זו העובדה שבנוגע לכל נפגעי נזיקין אחרים מרשויות המדינה חל שינוי בישראל. זאת אומרת, אמנם באמת עם קום המדינה אנחנו אימצנו את הגישה האנגלית שהמדינה היא חסינה בנזיקין, the king can do no wrong or no harm, אבל המשפט הישראלי כבר לא הולך בדרך הזו, ודיני הנזיקין חלים גם על רשויות אחרות, על רשויות המדינה. למדינה אין חסינות כאשר היא פוגעת ברשלנות, והיא גם חווה באחריות שילוחית כלפי עובדי הציבור שלה. יתרה מזאת, עובדי הציבור בעצמם יכולים במצבים מסוימים להיתבע בנזיקין כאשר הם פעלו ביודעין מתוך כוונה לגרום נזק או בשוויון נפש לאפשרות של גרימת נזק. זאת אומרת שאנחנו מבינים שסעיף 21 משקף בעצם גישה שהיא גישה קיצונית לחלוטין. זאת אומרת, עובדי ציבור שהפרו זכויות של נפגעי העבירה הם חסינים לחלוטין. זאת אומרת, אין להם חסינות חלקית או חסינות רק במצב שהם פעלו בתום לב, אלא חסינות שהיא חסינות מוחלטת.
אני רוצה רגע אולי להרחיב טיפה יותר על על הפגיעות שיש בעניין הזה, מבחינת הפגיעות החוקתיות. אז יש פה באמת רשימה ארוכה מאוד של פגיעות, של זכויות שנפגעות כתוצאה מהדבר. בית המשפט העליון הכיר בכך שהזכות שנתונה לניזוק לתבוע היא בעצם חלק מהזכות הקניינית שלו, וזכות הקניין מוגנת בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו. מעבר לזה, יש פה פגיעה בזכות לכבוד בהרבה מאוד היבטים. יש את הכבוד, מה שאנחנו כינינו הכבוד הקנטיאני, שזה הצורך להתייחס לאדם כאמצעי ולא כמטרה. המטרה ביסוד חוק זכויות נפגעי העבירה הייתה בדיוק לקחת את נפגעי העבירה שהניהול של המשפט הופקע מהם על ידי המדינה, ולהתייחס אליהם כמטרה בפני עצמה ולא רק כאמצעי להגנה על האינטרס הציבורי. אבל האמירה הזו של החוק שהזכות שלהם היא לא אכיפה, בעצם משמעותה, כן, אתם רק איזשהו כלי במשחק השחמט של ההליך הפלילי ואין לזה תוצאות. יש פה גם כמובן פגיעה באוטונומיה של הרצון העצמי שלהם, בזכות הבחירה, בחופש הפעולה, לפנות לאפיק הנזיקי, וכאן שוב יש פגיעה. וכמובן פגיעה בזכות לשוויון, הפגיעה בזכות לשוויון מול נפגעים אחרים בנזיקין שכן יכולים לתבוע. ולבסוף, כמו שאמרתי, יכולת הפנייה לבתי המשפט, שגם היא הוכרה כאחת מזכויות היסוד של האדם. מבחינת התכליות, קודם כל אולי לאלה שאם יש פה אנשים שאינם משפטנים, כדי שפגיעות כל כך רבות בזכויות יסוד יהיו חוקתיות, הן צריכות לעמוד גם במבחן התכלית הראויה וגם במבחן המידתיות. מבחינת התכלית, אנחנו יכולנו לחשוב על תכלית סמויה, שאם היא קיימת היא בוודאי אינה חוקתית, וזה לתת איזשהו מענה לביקורת, לביקורות שהיו על זכויות נפגעי העבירה מכל מיני כיוונים. אנחנו סבורות שבוודאי אם קיימת תכלית סמויה כזו, היא בוודאי לא ראויה. וכמובן אפשר להקיש מהתכליות הכלליות, שוב, למרות שהחוק לא מספר לנו מה התכלית האמיתית, אבל אנחנו יודעים שקיימת תכלית של הגנה על שיקול דעת רשויות האכיפה והחשש מפני הפגיעה בה. אני אצטט אולי דברים שאמר השופט יצחק עמית: אלימות ובריונות כלפי עובדי ציבור יכולה להיות פיזית, מילולית וגם בריונות משפטית בדרך של הגשת תביעות אישיות. המחוקק מצא להגן על עובד הציבור מפני לחצים ואיומים בדרך של בריונות משפטית על ידי העמדת חסינות דיונית בדין האזרחי. מזה אנחנו מקישים על התכלית הזו. גם אם התכלית הזו ראויה, אנחנו סבורים שהאמצעי שבחר החוק על דרך של הגנה מוחלטת ולא הגנה יחסית היא לא מידתית. אפשר היה בהחלט להשיג את אותה מטרה בדרך של חסינות חלקית, כפי שזה נעשה במקרים אחרים. בדקה שנותרה לי, אני קודם כל רוצה להמחיש לכם באמת מה המשמעות של הסעיף הזה. ניקח למשל אדם שבאמת לא ניתנה לו זכות טיעון, או נפגעת שלא ניתנה לה זכות טיעון לפני אישור הסדר טיעון. אז מה קורה? ראשית, על פי רוב בית המשפט יקבל את ההסדר, משום שיש מתחם שיקול דעת רחב ביותר לרשויות התביעה, ובדרך כלל בית המשפט לא מתערב בהסדרי טיעון. שנית, אין לנפגע או לנפגעת יכולת לערער על גזר הדין, משום שהם לא צד להליך. שלישית, הם לא יכולים להביא לפיתול פסק הדין בשל האמור בסעיף 21 לחוק. ורביעית, אין להם עילת תביעה מול התביעה בשל החסינות הגבוהה בסעיף 21. אז אולי אני גם מסיים במקרה שכמובן ללא שמות, מקרה אמיתי. אדם נפגע בתאונת דרכים, הופקר על ידי הפוגע ונפטר. משפחת הנפגע עקבה אחרי ההליכים שהסתיימו בהסדר טיעון מקל, וביקשה להיות מיודעת באשר למהלך המאסר.
למרות זאת, המשפחה לא יודעה על ידי על התכנסות ועדת השחרורים, ובאיחור רב גילתה במקרה שהאסיר עתיד להשתחרר ושהפרקליטות תמכה בשחרורו המוקדם מבלי לקבל את עמדת המשפחה. אז נקל להבין מה עוצמת הפגיעה המשנית במשפחה הזו. לפגיעה מתווספת הפגיעה הנגרמת מכך שלא זו בלבד שאין להם דרך לשנות את ההחלטה, אלא שאין להם גם דרך לתבוע את רשויות המדינה. כשהשבת והפרקליטות מטילים את האחריות למחדל זה על זה, או זו על זו, והמשפחה נותרת חסרת עונים. חוק זכויות נפגעי העבירה הופך אפוא לחוק טובות לנפגעי העבירה. תרצה התביעה, תעשה לנפגעים טובה ותקנה להם את מעמדם. לא תרצה, לא נורא, אין לזה משמעות. אז תודה. תודה, מיכל. אז הבמות קיימות ומולכות ומתרבות, ואין ספק שצריך להרחיב את, את, את האפשרות של נפגעי ונפגעות העבירה להתבטא. ועדיין הייתי מסיים וסוגר את העניין בכך שכל עוד הבמה המרכזית היא במה תהליך הפלילי, חשוב למקד הרבה מאמצים גם שם, וגם אם לא להכיר בנפגע עבירה כצד של ממש תהליך הפלילי, לראות איך מחזקים את המעמד שלו ואת האפשרות שלו לחוות את ההליך, חוויה, אולי זו מילה קשה, אבל כן, לחוות את ההליך ולהתערם ממנו לסיכוי השיקום שלו. אני מודה מאוד לכל המשתתפות של המושב על הדברים המעניינים מאוד ולכם על ההקשבה.